נקברה אתמול בערב, גם השיעור שלי הבא עוד מעט, יהיה לעילוי נשמתה וממש בנושא, לעילוי נשמתה של אסנת בת רב שמואל. אסנת בת רב שמואל, בסדר גמור. יפה, מזל טוב ליפה. תודה רבה. רגע, יעקב. יעקב, איפה יעקב שאשא? בתמונה רואים אותו. אני הנה. לא יכול לראות כתיב בדף הזה, אבל אנחנו נקרא אותם, אני מקווה כמו שצריך לקרוא. טוב. אומרת המשנה, המקבל עליו להיות חבר. חבר זה אדם שמקפיד על נושא של טומאה וטהרה, ולכן גם אפשר לסמוך עליו על נושא של טומאה וטהרה. זאת אומרת, אם הוא אומר לך על משהו שהוא טהור, אתה יכול לבוא ולסמוך עליו. אבל בשביל זה אדם צריך לקבל על עצמו להיות חבר. זה לא סתם ככה, אלא יש דברים מסוימים שהוא צריך לעמוד בהם. אז אומרת המשנה, המקבל עליו להיות חבר, אינו מוכר לעם הארץ לך ויבש. כלומר, אסור לו למכור לך דברים לחים, ואפילו לא דברים יבשים. למה אני אומר אפילו לא? כי דברים לחים הם נטמעים יותר בקלות. דברים יבשים נטמעים פחות בקלות, ואף על פי כן אסור לו למכור לעם הארץ לא את זה ולא את זה. ואינו מתארח אצל עם הארץ, ולא מארחו אצלו בקסותו. כן, הוא לא מתארח אצל עם הארץ, זה קרה שאי אפשר לסמוך על זה שהדברים שם הם טהורים, ואסור לו לארח את עם הארץ בקסותו של עם הארץ, כי קסותו של עם הארץ יש לה אפשרות די סבירה שהיא טמאה, כי אם למשל אשתו נידה ישבה עליה, זה תמת תומת מדרס, ולכן הוא לא יכול לארח אצלו. אז תשימו לב שהנושא של טומאה וטהרה הוא לא מצוי אצלנו היום, אנחנו לא יכולים היום לשמור טומאה וטהרה, אבל יש לו חלקים חברתיים לא פשוטים בכלל, ממש לא פשוטים בכלל. אם היום אנחנו למשל, יודע מה, בבית כנסת, כל בן אדם שנכנס מתקבל בברכה, אז אם אנחנו נעשה בית כנסת של חברים, כלומר של אנשים שמקפידים בטומאה וטהרה, אי אפשר יהיה לקבל כל אדם בברכה. כי כל אדם שבא, יכול להיות שהוא טהור, יכול להיות שהוא טמא, אתה יושב באוטובוס, אתה צריך לדעת ליד מי אתה יושב. מישהו מושיט לך יד ללחות, אתה צריך לדעת למי אתה לוחץ את היד. זה לא דבר פשוט. אז יש פה ממד לא חברתי, זאת אומרת, לא מסתדר היטב עם הממד החברתי. הרב קוק מודע לדבר הזה, ומנסה להסביר בו למה היה שווה לוותר על הממד החברתי בשביל הנושא הזה. אז אומר הרב קוק, יסוד הטומאה וטהרה בתורה הוא רק ביחס המקדש והנלווה אליו, כאכילת תרומה לעובדי השם במקדש הכהנים, ואכילת מעשר מעיר הקודש המקודשת בקדושת מקדש השם אשר בקרבה. כלומר, קודם כל, מבחינת הנפקמינה, מה אכפת לך אם אתה טהור או טמא? הנפקמינה, אם אתה טהור או טמא, זה רק לעניין המקדש וקודשים. זאת אומרת, אם אני היום טמא, זה לא ממש אכפת לי. כן? מה, זה אכפת לי שאני לא יכול להיכנס להר הבית, או לפחות לא לכל חלקי הר הבית. אבל אם אתה לא נכנס לחלקי הר הבית, ואם אתה לא אוכל תרומה, או אם אתה לא אוכל מעשר שני, אז אתה יכול להיות טמא ולא יקרה מזה שום דבר. וכל הדברים הרבים, המסתעפים מעיקרי שמירת הטהרה, באו להשריש עמוק עמוק כאשר ראוי לדבר, שהוא נשמת האומה וחיי הרוח של כל האנושיות כולה באחרית הימים, שיהיה הר בית השם בראש הערים בתפילה גם לכל עם. זאת אומרת, אם אמרנו שהעניין הוא מקדש וקודשיו, הם אלה שבסופו של דבר מושפעים מהשאלה, אם אדם הוא טמא או טהור, אז זה אומר שהיסוד של טומאה וטהרה זה שאנשים יבינו עד כמה יש חשיבות למקדש ועד כמה חשיבות יש לקודש, שצריך לשמור את עצמך היטב היטב כל הזמן כדי להגיע אליהם, וכאשר יציבו את המקדש ואת הקודש במרכז, בסופו של דבר התובנה הזאת תחלחל לא רק אלינו אלא לכל העמים, ואז זה יהיה, כן, כי ביתי בתפילה יקרה לכל עם. ולפי העניין הנפלא, והערך הנעלה שיש במקדש שם הזה, השם הזה, שאין דוגמתו בכל הארץ, כלומר אין מקדשים אחרים כאלה,
אין פלא אשר דורש הדבר תכונה רבה. כלומר, זה צריך הרבה מאוד כוונה. אין תכונה מלשון התכוננות. איך להבליט על ידי מעשים רבים את הרושם העמוק של קדושתו הנפלא? מה אנחנו צריכים לעשות? וצריך לעשות הרבה כדי שאנשים יבינו עד כמה הקדושה של המקום הזה היא נפלא. על כן הוא לחוץ מאוד להקיף את משמרת הטהרה בגדרים חזקים. כראוי לדבר שהוא אוצר חיים לעד לאומה הישראלית בעצמה ולכל האדם, וממילא תוצאות גם הטובה העתידה לבוא משלשלת זאת לכל היצורים כולם. כן, כבר אמרנו שהרב קוק מדבר על זה, שבסופו של דבר, המטרה שלנו זה לא רק להגיע לכל העמים, אלא להגיע לכל היצור החי, כולל לחיות עצמם. כלומר, אנחנו צריכים לעשות איזשהו מרכז שרמתו הרוחנית יהיה כל כך גבוהה, עד שהיא תשפיע בסופו של דבר, לא רק על בני האדם, לא רק על עם ישראל, אלא גם על העולם כולו, ולא רק על העולם האנושי, אלא גם על עולם אחרי. על כן, הוא נחוץ מאוד להקיף את משמרת הטהרה בגדרים חזקים, כראוי לדבר שהוא אוצר חיים לעד לאומה הישראלית, סליחה, זה ראים. חוקי הטהרה, רגע, חוקי הטהרה אומנם צריכים בהכרח לידיעות גדולות בתורה, ולנדיבת נפש נפלאה, וחפץ עז ונמרץ לעבודת הקודש הכללית, לתכלית הנשגבה והמעולה של התשועה העולמית שתבוא על ידי אור השם על ידי מקור ישראל. על כן צריך הדבר שכל בנינו יהיו לימודי השם, יודעי תורה ובעלי נפשות תאורות וקדושות, משהו דבר נפלא ונכבד מאוד בכל אופן. נפלא כאן מלשון שזה פלא שדבר כזה יהיה, זאת אומרת, דבר לא פשוט יבוא להשיג אותו. בין מצד האומה לעצמה, בין מצד פעולתה הכללית על כל האנושים. על כן יערך כל תכלית לפי עניינו וערכו, וכפי הוא, כלומר, כפי הרמה שלו, יכבדו מאוד האמצעים שצריכים להגיע אליו. כלומר, ככל שדבר הוא יותר גדול, יותר מרומם, כך הדרך להגיע אליו יותר קשה, כן, יותר נכבד. על כן, כבוד החכמים, שהוא נחלה של ישראל צריכים אליו בייחוד, להורות על מעלת תורת השם ותעודתה הרוממה, כשהיא נלווה עם המועקה המוסרית שבאה על ידי חסרון האמונה בענייני תרומה וטהרה, אף על פי, ופה זה המשפט שדיברנו עליו קודם, אף על פי שמסובבת גם כן איזה טינה בלב וקצת תרעומת מצד עמי הארץ, כלומר, על אף שעמי הארץ, כלומר, אלה שאינם מקפידים בנושא של תרומה וטהרה, תהיה תלונה על הנושא הזה. למה החכמים מתרחקים מאיתנו, למה החכמים מתנשאים מעלינו, למה החכמים לא נמצאים איתנו וכו'. מכל מקום הוא עניין מוכרח שתועלתו רבה להשיב על ידי המועקה הפנימית הזאת ההולכת לאיתה את כל העם אל מעלת חכמים לימודי השם, כדי שיהיו ראויים באמת למלא את תעודתם העליונה, להיות עם קדוש להשם עליון על כל גויי הארץ בקדושת מידותיו וטהרת דעותיו, ואם זה, ביתרון ההכרה הבולטת להראות יתרון קדושת מקום מקדשנו, שעניין יחידי בעולם, רום מראשון ומקום ההורה לכל העולם כולו, באור השם אלוהי ישראל שאלוהי כל הארץ יקרא. אני רוצה לדבר על זה במילים יותר פשוטות, כמובן נראה שהרב קוק אמר. הרב קוק בא בעצם ואומר, צורת חשיבה שהיא לא בטוח שתתפס יפה ונחמד בעולם שלנו היום. בעולם שלנו היום המון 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 מדברים על נושא של שוויון. כולם שווים בפני החוק, כולם שווים איזה, יש מה שנקרא מבחן מוזג לו בבית המשפט. הכל זה אותו הדבר. ולבוא ולקח איזושהי קבוצה, ולבוא ולומר שהיא נבחרת מכל הקבוצות, ויש בה איזשהו משהו מיוחד, זה לא נשמע היום טוב. ואף על פי שזה לא נשמע היום טוב, אומר הרב קוק, אם אתה רוצה להגדיל את כל העולם, כלומר להביא את כולם למעלה עליונה, אתה לא יכול שהאנשים, סליחה, הגדולים, יתנהגו בצורה נמוכה, ועל ידי זה כולם יעלו. זה לא עובד כך. אלא, האנשים הגדולים יתנהגו בצורה גבוהה, במידה מסוימת,
בלשון גנאי היום היינו קוראים לזה צורה אליטיסטית, אבל הדבר הזה נועד לכך שזה יעלה את כולם בסופו של דבר למדרגה הגבוהה. כמובן שתמיד יהיו הבדלים במדרגות בין אנשים, אבל זה יעלה את כולם למדרגה הגבוהה. כי ברגע שאנשים יראו, שהאנשים ברמה הגבוהה מתנהגים בצורה הזאת, והסתכלו עליהם כאנשים מכובדים יותר, אנשים בעלי רמה גבוהה יותר, אז אנשים אחרים ירצו להיות כמותם. והתוצאה לטווח הארוך, לא לטווח הקצר, התוצאה לטווח הארוך תהיה דחיפה לזה שכולם יהיו בעלי רמה גבוהה. קחו למשל, דוגמה כזאת, היום שוב מדברים המון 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 על היחס בין המרכז לבין הפריפריה, בין אוכלוסיות כאלה לבין אוכלוסיות אחרות, מדברים על אוכלוסיות פריבילגיות כאלה ואחרות ועוד כל מיני דברים כאלה. עכשיו השאלה היא כמובן, מה הפתרון? מה הפתרון לפער? אז הקומוניזם לא רק מהבחינה הכלכלית, מהרבה מאוד בחינות, בא ואמר כולם צריכים להיות שווים. איך כולם יהיו שווים? לאף אחד לא יתנו, כן? פרקטיקה, כן? כמובן, הקומוניזם לא זה מה שהוא אמר. הוא אמר, כולם יהיו שווים בזה שלכולם יהיה הכל. אבל בפרקטיקה, בקומוניזם, כולם היו שווים בזה שלאף אחד לא היה כלום. כמובן, חוץ משכבה דקה שלקחה לעצמה את הכל, אבל בעיקרון, אין, לאף אחד לא היה כלום. עכשיו השאלה היא, מה אתה משיג בדבר הזה? תחושת שוויון? בסדר, יש. אבל התקדמו? איפה יש בדבר הזה התקדמות? ודאי שאין כאן התקדמות. כי בסך הכל, לקחת מצב נתון, הנצחת את המצב הנתון, וזהו. עכשיו, הדבר הזה נכון, שהוא אומר, לא רק מהבחינה הכלכלית. אם אני אבוא למשל ואומר, שבשום פנים ואופן, אני לא מוכן לזה, שיש מישהו שיקבל חינוך יותר טוב מאשר מישהו אחר. בסדר? עכשיו השאלה היא, מה תהיה התוצאה? האם זה אומר שכולם יקבלו חינוך טוב, זאת אפשרות אחת, או שכולם יקבלו חינוך לא טוב, וזאת האפשרות השנייה, וזאת האפשרות שלכם. כן, זאת אומרת, אם כולם צריכים להיות שווים, אז אני הולך על המכנה המשותף הנמוך ביותר, כן? ולכן זה לא, לא, לא דבר טוב. אבל, אם אתה מייצר שכבה מסוימת של אליטה, והאליטה הזאת, שכמובן תנאי ברור זה שכל אחד יכול להתקבל אליה. לא לכל אחד קל להתקבל אליה, אבל לכל אחד יכול להתקבל אליה, אם הוא רוצה. אז אם אתה מייצר אליטה כזאת, והאליטה הזאת שומרת על כללים מסוימים, אפילו שזה נתפס כאיזשהו ריחוק חברתי מהשכבות היותר נמוכות, זה נכון, אבל זה ימריץ את השכבות הנמוכות, לנסות ולהיות כמו השכבות הגבוהות, ובסופו של דבר, בתהליך ארוך מאוד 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 מאוד, אין? אז זה יביא לזה שכולם יהיו למעלה, כולם יהיו בשכבות הגבוהות. העובדה שהיום אנחנו לא מסוגלים לקבל בשום פנים ואופן יחס אחר לאנשים גדולים, יש בה יתרונות כמובן, אבל יש בה גם הרבה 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 מאוד חסרונות, כי ברגע שאתה לא דוחף למעלה, אתה לא מאדיר קבוצה מסוימת שהיא למעלה, אז למה שאנשים אחרים ירצו להגיע אליה? הרב קוק מדבר על זה בנושא של התאומה ותארה. אם אני מצליח לייצר קבוצה ששומרת היטב על נושא של תאומה ותארה, הקבוצה שאנחנו קוראים לה פה החברים, אז למה זה יביא בסופו של דבר? נכון שזה יביא לאיזושהי הרגשה מסוימת שיש אנשים שהם יותר למעלה, שיש אנשים שהם יותר נחשבים, שיש אנשים שמקבלים יחס יותר מועדף, נכון. אבל, אומר הרב קוק, בסופו של דבר זה יביא לזה שכולם ירצו להיות חלק מהקבוצה הזאת, ואנשים יעשו מאמצים כדי להגיע כמה שיותר מהר, או כמה שיותר טוב, או כמה שיותר גבוה למעמד הזה, וממילא, בראייה לטווח מאוד רחוק, זה רק מועיל ולא מזיק. אני אומר שוב, זה קשה לחשוב היום בעולם שלנו בכזאת צורה של מחשבה, כי כל הזמן מפמפמים לנו שכולם שווים וכולם אותו דבר, והכל והכל והכל, ומבחן זה ומבחן זה. אני לא בטוח שזה תמיד עושה טוב, וזה הכיוון פה של הרב. עכשיו, ממשיכה
הגמרא ואומרת, המשנה, סליחה, ואומרת, רבי יהודה אומר, אף לא יגדל בהמה דקה ולא יהיה פרוץ בנדרים ובשחוק. בא רבי יהודה ואומר לו, כדי להיות חבר יש עוד שני דברים, או עוד כמה דברים, שהוא צריך לעשות. אחד זה לא לגדל בהמה דקה. הייתה גזרה לא לגדל בהמה דקה בארץ ישראל, אני לא יודע בדיוק איך הגזרה הזאת היום לא שייכת, אבל פעם היא הייתה שייכת. למה לא לגדל בהמה דקה? כי בהמות דקות חזקתם שהן משחיתות את התבואה ומשחיתות את היבול בארץ, אז הוא לא יגדל בהמה דקה, ולא יהיה פרוץ בנדרים, כלומר לא ידור יותר מדי, כי אדם שהוא בהול בנדרים גם עלול להביא לזה שהוא לא יקיים את הכל. עכשיו אתם מבינים שבהמה דקה ופרוץ בנדרים לא קשורים בשום צורה ישירה כלשהי לנושא של טומאה וטהרה. אז למה רבי יהודה חושב שכן? זאת שאלה, עוד מעט הרב קוק יתייחס אליה. אמרו לו חכמים, לא באו אלו לכלל. באים החכמים, אומרים, מה ששאלנו כרגע, מה הקשר בכלל? מה הקשר בין זה שאדם לא יהיה פרוץ בנדרים ולא מגדל בהמה דקה, לבין זה שאני יכול לסמוך עליו על נושא של טומאה וטהרה? אתה צריך להתרכז בנושא עצמו, ולא לקחת נושאים אחרים. ככה אומרים לך אחד. עכשיו, כמובן, יכול להיות שזה סתם נושא של מחלוקת טכנית, האם הוא צריך להיות, להקפיד גם באלה או לא, אבל כרגיל, הרב קוק לא רואה בשום דבר רק עניין טכני, ואז הוא רואה בזה ויכוח עקרוני בין רבי יהודה לבין חכמים. אומר הרב קוק, משני המטרות שיש לשמירת הטהרה, שבאה על ידי קצת מכאוב פנימי באומה, דהיינו הרגשת עמי הארץ עצמם כנעלבים, על זה דיברנו בקטע הקודם, אבל התכלית הרמה והניסאה שבאה על ידי זה לטובת הכלל כולו, ולטובת העלובים עצמם, הם או זרם אחריהם, היא כדאית לסבול עליה כהנה וכהנה. כן? זה סיכום מאמן למה שהוא אמר לפני כן, כדאי לסבול בדור מסוים, כדי שבדור הבא הם אנשים יתעלו, ויגיעו כולם, סליחה, ויגיעו כולם לרמה כזאת שהם נמצאים בקבוצה הגבוהה. והנה המבוארות בדברנו, יתרון קדושת המקדש ורישומו על כל דרכי החיים שראויים להיות באומה הישראלית, עד כדי להביא יפה בלב הכרת מעלת עצמה ויתרונה ותעודתה. וכבר העיר הרמב״ם, זיכרונו לברכה, במורה נבוכים, על יחס הטהרה אל רגשי כבוד במקדש. אל הרמב״ם בא ואומר שהשמירה על טומאה וטהרה נותנת כבוד למקום המקדש. כמובן, אם יש מקום שכדי להיכנס אליו אתה צריך להכין את עצמך היטב, למשל לתאר את עצמך, אז כבודו של המקום הזה כמובן גדל. זה לא כמו מקום שאתה יכול להיכנס אליו ככה סתם בלי שאף אחד יזמין אותך, או ככה סתם בלי שיש לך איזושהי הכנה מוקדמת. לכן נושא של טומאה וטהרה, אומר הרמב״ם, ומצטט אותו פה הרב קוק, הוא נועד להגדיל או לרומם את מקום, את כבוד המקדש. אמנם הדברים צריכים להתבאר על פי הרושם הפרטי שצריך להיות בישראל יותר ניכר מכל, לא יודע מה זה הרחש הזה, אבל מכל קדושת מקום מקודש לכל עם ולשון. וכשיחסר זה היתרון, יחסר הרושם העיקרי. והתכלית השנייה שמביאה אימה היא כאין הכרח מוסרי פנימי, שמביא את כלל העם להתרומם אל מעלת לימודי השם יודע התורה ובעלי הנפשות העדינות המלאות רגשי קודש, ונכונים בשמחה ודעת נפש לעבוד את עבודת הקודש לשם השם אלוהי ישראל, בכל ליבם ונפשם ואורחות חיים. אז המטרה השנייה זה לגדל, כמו שאמרנו בקטע הקודם, לגדל קבוצה מסוימת אליטיסטית רוחנית, כדי שאנשים אחרים בסופו של דבר יגיעו לשם. יפה. עכשיו, אחרי שדיברנו על המטרות האלה, עכשיו אנחנו חוזרים לקטע הזה. למה יש מחלוקת בין רבי יהודה לבין חכמים? למה רבי יהודה אומר שכדי להיות חבר לענייני טומאה וטהרה, אתה צריך גם לעשות דברים שהם לא קשורים לענייני טומאה וטהרה, ולמה החכמים לא מקבלים את הדבר הזה? אומר הרב קוק, רבי יהודה, בנטייתו להרשים בגדרי החברות גם כן, את המעלה המוסרית הפרטית. קודם כל, מה פירוש המילה להרשים? מה זה להרשים? לא, זו מילה שראינו אותה אצל הרב קוק הרבה פעמים. כשאנחנו אומרים להרשים, הכוונה היא לטבוע רושם, כן? זאת אומרת, כשאתה רוצה להפוך מישהו להיות משהו, בסדר, אתה צריך לעשות
רושם מסוים עליו, משהו שירשם, יחקק בנפשו, כדי שהוא יקנה את הדבר הזה. אז רבי יהודה בנטייתו להרשים בנדרי החברות גם כן את המעלה המוסרית הפרטית, על כן קלה לימה גם כן שורשים מוסריים בהנהגה, שהם המאתרים את החכם המתנהג בדרך השם תאורם. כלומר, אמרנו שהמטרה של הנושא של טומאה וטהרה, זה מטרה כללית של עם ישראל. זאת אומרת, זו מטרה על מנת שעם ישראל ילך ויכבד את מקום המקדש, ויכבד את האנשים שעוסקים, שעוסקים בתורה או עוסקים בדברים גבוהים. זאת מטרה לאומית. אבל לדעת רבי יהודה, לאדם צריך להיות בדבר הזה גם מטרה אישית, מטרה מוסרית אישית. לכן הוא כולל את מה שהרב קוק קורא לה, המעלה המוסרית הפרטית. כן? על כן כלל עימה גם כן שורשים מוסריים בהנהגה, שהם המעטרים את החכם המתנהג בדרך השם הדהורה. אומר רבי יהודה, כדי שאתה תהיה שייך לאותה חבורה שמתעסקת בעניינים גבוהים, אתה חייב גם כן לעשות משהו בשביל רמת המוסר הפרטית שלך. כלומר, לא רק בדברים שנוגעים אל הכלל, אלא גם בדברים שנוגעים לרמת המוסר הפרטי שלך. איפה זה? מאחר שיתרון המוסר הפרטי הוא גם כן חפץ כללי, כלומר, רצון כללי, הבא מיתרון הכלל באומה, הוא מביא אליו וממנו תוצאות גם כן ליתרון הכלל הגדול היוצא מהאומה לאור גויים. כלומר, שהחברה, שבנויה על דברים חברתיים גבוהים, חייבת להסתמך גם על זה שכל אחד מהפרטים שלה יהיה לו מוסר פרטי. כלומר, מלבד העבודה על הדברים הכלליים, אנחנו חייבים גם לעבוד על הנושאים הפרטיים, וזה טוב גם לכלל. איפה אנחנו? מאחר שיתרון המוסר הפרטי הוא גם כן חפץ כללי הבא מיתרון הכלל באומה, הוא מביא אליו וממנו תוצאות גם כן ליתרון הכלל הגדול היוצא מהאומה, לאור גויים. ויאמר לי, עבדיאתה ישראל אשר בך אתפאר. כלומר, אנחנו רוצים שעם ישראל, אנשים יתפעלו ממנו. זה שיטת רבי יהודה. רבי יהודה בא ואומר, אתה לא יכול לעבוד רק על הדברים הכלליים, אתה צריך לעבוד גם על הדברים הפרטניים, כלומר, על המוסר הפרטי של כל אדם, ואז זה יבנה את הכלל. אמנם חכמים סביר עליהו, כלומר חכמים סוברים, כי יתרון המוסרי הפרטי מאליו בו יבוא, בתת מקום גדול ואדיר לעניין הכללי, והוא היסוד שהכל תלוי בו, יתרון קדושת המקדש המובלט על ידי המוני השמירות החודרות בכל חלקי החיים, בגדרי הטהרה שהם באים רק לרגלי כבודו והכרת רוממותו, רוממות ערכו, ובהערה הלווית, כן, לווית כלומר של הלב, הבא בנפשות על ידי הכוח האדיר של הידיעה העצמית, במטרה האדירה של קדושתן של ישראל ואדם כבוד השם החופף עליהם, מאליהם יתעוררו הכוחות הטובים בלבבות הפרטיים להשכיל ולהתאים. שתי שיטות יש לנו כאן. רבי יהודה, כמו שהרב קוק תיאר אותו לפני כן, בא ואומר, אנחנו צריכים לבנות את הדברים מלמטה למטה. זאת אומרת, בני האדם יהיו מוסריים ברמה הפרטית, ואז כשיצרפו הרבה בני אדם מוסריים ברמה הפרטית, אנחנו נוכל לכלול אותם לכלל גדול, כן? שיהיה חברה גדולה. חכמים באים אומרים, לא צריך ככה לעבוד. צריך לעבוד מלמעלה למטה, לא מלמטה למעלה. כלומר, אנחנו נבנה מוסד גדול ושמו, במקרה זה הקודש והמקדש. המוסד הזה יהיה מכובד מאוד ונערץ על ידי כל העם. אנשים יראו שטוב להגיע לשם, ועל ידי האווירה הגדולה, אווירת הקדושה שיש שם, אווירה של חיפוש של פסגות רוחניות, על ידי זה אנשים ירצו להגיע גם לטהרה פרטית, כן? גם למשהו כזה ברמה הפרטית. לכן לא צריך לבוא ולטבוע מהאנשים את הרמה הפרטית, אלא צריך ללכת על הדבר הכללי. כן? ויועיל, סליחה, על כן, בידיים אין לנו לערב דברים מורים אחרים, כי אם לפנות אל ביצור הכלל הגדול, והפרטי או הפרטים יופיעו אחריו מעליהם, ויועיל דבר זה להביע בבירור, שלא תיגמר התכלית העולה מכל ההתקדשות הפרטית על ידי רוממות המוסרית לבדה,
הפרטית לבדה, כי אם היא אותה מצורפת אל כלל, אל ערך כלל האומה ופנייתה הרוחנית האדירה, שממנה תצא אורה לכל ברואי בצלם אלוהים, צהלי ואהרוני יושב את ציון, כי גדול בקרני קדוש ישראל. כלומר, למה זה מועיל לנו שאנחנו נלך מן הכלל אל הפרט, ולא מן הפרט אל הכלל? כדי להגיד לכולם שאי אפשר לבנות חברה רק מיחידים. את החברה צריך לבנות מהחברה, ולא מהפרטים. אני רוצה להגיד פה משהו שהוא לא, כמובן, הרב קוק לא דיבר על התקופה שלנו במובן שאני הולך לדבר עליה, אבל אני חושב שיש בזה קישור נכון לדבר הזה. אני לא יודע אם אתם זוכרים, זה כבר היה לפני עידן ועידנים, לפני שנסגרו בתי הכנסת נסגרו איפשהו באדר. אני אגיד לכם בדיוק מתי, אני לא זוכר, אבל איפשהו באדר נסגרו בתי הכנסת, ולפני סגירת בתי הכנסת, אני בתור רב קהילה, אני בטוח שהרבה רבנים פה בקהילות, קיבלו כל מיני פניות מחברי הקהילה, למה לא סוגרים את בית הכנסת? בסדר, שאלה לגיטימית וטובה. ואז יצא ארגון צוהר בקריאה שבעת הזאת צריך לסגור את בתי הכנסת וכו'. טוב, למה הם הפיצו את הדבר הזה? אני מעריך מכוונות טובות. ברור שיש להם כוונות טובות בעניין. אני לא אהבתי את הדבר הזה, ומנחם שמתפלל אצלנו בבקרים יכול להעיד שאנחנו סגרנו רק שהיה צריך לסגור. זאת אומרת, לפני שהיה צריך לסגור, הקפדנו על הכללים, 10 במניין, לפני כן היה 100 במניין, כל מה שהיה צריך לבוא ולהקפיד, השתדלנו להקפיד כמה שיותר, אבל לא סגרנו. מצד שני, כאשר פתחו את בתי הכנסת, חיכינו יום-יומיים פשוט כדי להתארגן, וגם כן פתחנו. עכשיו, מה הרעיון שרציתי להביע בזה, וגם אמרתי את זה הרבה פעמים לאנשים בקהילה? בקורונה נלחמים בצורה חברתית, בצורה כללית, לא בצורה פרטית. כמובן, כל אדם שאחראי על החיים שלו, יכול להוסיף לעצמו, כן, כל מיני דברים שישמרו עליו. אדם חושש מלהגיע למניין, לא מגיע, אדם חושש מללכת ברחוב, לא הולך, חושש מללכת לעבודה, לא הולך. זה בסדר גמור, אין לי שום טענה על זה. אבל אם אתה קורא בתור גוף לכל האחרים לסגור את בתי הכנסת, כאשר משרד הבריאות לא דורש לסגור את בתי הכנסת, אז מה אתה בעצם בא ואומר? במקום לחיות פה במדינה שבה מי שמחליט על הדברים האלה זה הדרג העליון, שאליו מגיעים וזורמים כל הנתונים והוא צריך להחליט, אז אני אחליט, אני האדם הפרטי אחליט, וכל אחד יחליט החלטות לעצמו. עכשיו, כמובן, כמו שאמרו לסגור את בתי הכנסת בני שסגרו, יש כאלה שאמרו הפוך, לפתוח את בתי הכנסת אחרי שאמרו שצריך לסגור אותם, כן? למה, אני לא חושב שהממשלה צודקת ועוד דברים אחרים. וזה שני צדדים של אותה המטבע. למה? כי בסופו של דבר, בשני המקרים האלה, אתה בא ואומר, אני לא סומך על הדרג המדיני, מדיני אני מתכוון לא מבחינה בינלאומית, מבחינה בפנים, מבחינה פנימית, אני לא סומך עליהם על איך שהם מנהלים, ולכן אני אנהל את הדבר הזה לבד. עכשיו, אני רוצה להדגיש משהו. אני לא יודע, ומסופקן אם מישהו יודע, האם ההחלטות שקיבלה הממשלה הן החלטות הכי טובות שיכולות להיות או לא. אני לא חושב שההחלטות שהממשלה קיבלה הן החלטות שהן בהכרח החלטות הכי רעות, אבל האם הן הכי טובות? מי יודע? היה אפשר ככה, היה אפשר ככה, היה אפשר ככה. תיקחו למשל מדינה של אוי ברחוכמים, שוודיה, שבאה ואמרה, בניגוד לכל מה שעשו בעולם, אין, למה צריך לעשות סגר? אנחנו נעשה מודל כזה של מה שנקרא חיסון טבעי, אנחנו ניתן לאנשים ללכת ברחוב, היום אחרי שיש שם 5,000 ומשהו מתים, הם כבר חושבים שאולי זה לא היה רעיון כל כך טוב, כן? למה? כי הם איזשהו, אנשים אומרים והם מנסים לזה דברים אחרים, וגם פה כל אדם, חושב לעצמו משהו, ויש איזה מישהו מלמעלה שמנסה לתכלל את האירועים. עכשיו, אני אומר שוב, אני לא יודע אם הם תמיד קיבלו את ההחלטות הכי טובות, אבל אם אתה הופך את הדבר הזה להיות מלחמה פרטית של כל אדם ואדם, או של כל גוף וגוף,
כל שטייטל, כן, יחליט לעצמו האם הוא כן פותח או סוגר את בית הכנסת, כל, אני יודע מה, ארגון רבנים יחליט לעצמו האם זה נכון לפתוח או לסגור את בתי הכנסת, אז אתה לא נלחם מבחינה ציבורית, אתה נלחם מבחינה פרטית. וזה דבר מאוד בעייתי, כי את הקורונה אי אפשר לנצח בבחינה פרטית, אלא אם כן אתה כמובן נכנס לאיזושהי מערה ויוצא ממנה בעוד 20 שנה, ואז אחריך המבול, מה אכפת לך מה שקרה. אבל כל עוד אתה חי בתוך העולם הזה, בתוך האנשים, צריך משהו ציבורי. ואם אנשים כל הזמן קוראים לזה שמה שהציבורי עושה זה לא מה שבאמת מעניין, אלא מה שמעניין זה מה שאני אגיד ומה שאני מבין ומה שאני עושה, זה דבר מאוד בעייתי. כיוצר הדבר, יש אמרה מאוד מאוד יפה, תובנה מאוד יפה של בעל ספר החינוך, על המצווה לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. המצווה שם מדברת על כך שאם בית הדין הגדול של הסנהדרין הגדולה החליטו החלטה מסוימת הלכתית, אז כל העם מחויב בדבר הזה, כן? לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. עכשיו, האמרה המפורסמת של חז"ל, אומנם יש לה כמה גרסאות, אבל אני אגיד אותה בגרסה של רש"י, כן? לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל, אפילו אומרים לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, כן? ואת אפילו אומר לך הפך מההיגיון, הפך מהאמת, אתה צריך לשמוע אותה. עכשיו, זאת שאלה מאוד מעניינת. איך זה יכול להיות שהתורה תצווה עלינו דבר כזה? למה שהיא תצווה עלינו לשמוע על מישהו שאומר לנו הפך מן האמת? אז בדבר הזה יש שתי אסכולות בפרשנים. אסכולה אחת באה ואומרת, זה לא נכון שהימין הוא שמאל והשמאל הוא ימין, אלא רק אתה טועה. בית הדין הגדול לא יכול לטעות. ואם תשאלו איך בית הדין הגדול לא יכול לטעות, הרי הם בני אדם, התשובה היא כי אלוהים ניצב בעדת אל, הקדוש ברוך הוא נמצא איתם, הם נמצאים בלשכת בגזית, השכינה נמצאת איתם וכו', והם לא יכולים לטעות. לכן, אם נראה לך שזה שמאל וזה ימין, והם אומרים לך להפך, זה ימין וזה שמאל, ברור שהם צודקים, ואתה הטועה. זאת אפשרות אחת. האפשרות הזאת היא קצת בעייתית, כי אנחנו יודעים שהתורה לוקחת בעצמה, איך אומרים, אפשרות שבית הדין ייתן, כן? וכי תשגו ולא תעשו את כל המצוות האלה, אז יש כל פעם. שכאשר בית דין שגג והורה, ורוב העם עשה כמצוותו, ובסוף התברר שזו שגיאה, אז יש קורבן להביא, כן? קורבן פר אלה דבר של ציבור, אם זה היה עבודה זרה, אז קורבן אחר, לא משנה כרגע. אבל זאת אומרת שהתורה לוקחת בחשבון שבית הדין הגדול כן יכול לטעות. אז קשה מאוד לבוא ולהגיד, אז עדיין חוזרת השאלה, איך זה יכול להיות שאם אמורים לך ימין שהוא שמאל או השמאל של ימין, אתה צריך לשמוע עליהם. אומר בעל ספר החינוך, הוא לא היחיד שאומר את זה, אבל הוא אומר את הדבר הזה גם, כן? הוא אומר, מוטב לנו שאנחנו נלך אחרי הטעות שלהם פעם אחת, וזה ייתן לנו אחר כך ללכת אחר דעתם הטובה את כל הפעמים. כלומר, ההנחה שלו היא שבית הדין הגדול כן יכול לטעות, אבל הוא טועה פחות. למה הוא טועה פחות? מסיבות מאוד מאוד פשוטות. לא צריך להכניס בזה את רוח הקודש. שמים שם אנשים שמבינים, שמים שם קאדר גדול של אנשים שמבינים, 71 אנשים יושבים שם, זה לא איזשהו מוסד פשוט שבו כל אחד שרוצה מתקבל, זה אנשים שחושבים ויודעים, לכן הסיכוי שהם יטעו הוא סיכוי קטן. נכון שהסיכוי הזה קיים, ונכון שיכול להיות שכרגע כאשר הם אמרו משהו הם טעו, אבל אם אתה עכשיו תיתן לכל בן אדם להחליט האם בית הדין הגדול צדק או טעה, אתה יוצר פה אנדרלמוסיה, אתה יוצר פה כאוס, אתה יוצר פה את זה שלא יהיה פה גוף אחד שיחליט החלטות, אלא כל אחד יעשה משהו לעצמו. ואז אולי הרווחת לגבי ההחלטה הזאת, אבל בכללי הפסדת את המערכה, כי אי אפשר לנהל ככה מדינה, אי אפשר לנהל ככה העם, אתה לא יכול לנהל את זה בזה שכל אחד עושה כרצונו, כל אחד עושה מה שנראה לו דבר נכון. לכן אני חוזר גם כאן. למה אני אומר את הדבר הזה בקורונה? נכון שיכול להיות שהממשלה לא תמיד החליטה, ואולי עדיין לא תמיד החליטו את ההחלטות הכי טובות שיש. אבל כל עוד אני לא יודע שמדובר שם על אנשים מושחתים, שההחלטות שלהם בנושא של קורונה מתקבלות בגלל שוחד או אני לא יודע מה, אלא זה אנשים
שהם מבינים, לא תמיד יודעים הכל, אף אחד בעולם לא יודע הכל על הקורונה, מנסים לעשות, ואתה יודע שהמלחמה היא מלחמה מערכתית, אז עדיף לך אפילו לטעות פעם או פעמיים בהחלטה המערכתית, ובלבד שיהיה אישור קו של כולם, כי בדברים כאלה אי אפשר להילחם אחרת. וזה כמו בצבא. בצבא, כשהמפקד אומר להסתער, אם כל חייל יתחיל להביע את דעתו, אני חושב שצריך להסתער מימין, אני חושב שצריך להסתער משמאל, אני חושב שבכלל לא צריך עכשיו להסתער, יכול להיות שהם צודקים. אבל בצורה כללית אי אפשר לנהל ככה מלחמה. אתה לא יכול לנהל מערכה בצורה הזאת, אתה צריך איזשהו גוף שישב ויחליט. ולכן אין, צריך היטב, היטב, היטב לשמור על הכלל, לא רק על כל מה שפרט עושה, כל מה שהפרט, כל פרט בעצמו עושה, אלא על הכלל. ואם אני חוזר לרב קוק, זה הרעיון שהוא אומר פה לדעת חכמים. הם אומרים, אני לא רוצה להתעסק כרגע בהחלטות פרטיות, בחומרות פרטיות שיש לזה או לאחר בכל מיני מקומות. אני רוצה שהמטרה הכללית לרומם את עם השם תהיה כללית. כלומר, שאנחנו נתייחס אליה בצורה כללית, ולא רק בצורה פרטנית של איך כל אחד מהחכמים האלה ירומם את עצמו. וממילא, אנשים יבינו שיש כאן מערכת, כן, ולא אנשים פרטיים, וזה ירומם בסופו של דבר, במחשבה לטווח ארוך, ירומם בסופו של דבר את כל העם, וכמו שהוא אמר לפני כן, גם את כל העולם ואת כל עולם אחר. עכשיו, אנחנו עוברים לקטע הבא. הרב, אם אפשר רק להגיד איזה הערה. בוודאי. כן, אז בנושא של הזה, מה שרש"י כותב, אז זה, למעשה יש משנה במסכת הוריות, ועל סמך זה יש גם, ראיתי בהרבה מקומות שפסקו, שאם למשל חבר בית הדין הגדול, הוא יודע בוודאות שהסנהדרין טעו. הוא יודע בוודאות שטעו במשהו, אסור לו לעשות מה שהם אומרים, נכון. אסור. ומה עוד אסור לו? חייב ללכת, ומזה הם לומדים... רגע, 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 שמואל, ומה עוד אסור לו? אסור לו לעשות כדעתם, ומצד שני, אסור לו להורות לאנשים אחרים לעשות כדעתו. זהו, אסור לו להורות לאחרים, אבל לא... אז זה מה שאמרתי, אם שמת לב לפני כן, אמרתי, כשאני למשל דיברתי על בית הכנסת שלי, אני לא שאלתי את הדבר הזה שמישהו שחושב שמסוכן בשבילו להגיע לבית הכנסת שלא יגיע. אין לי בעיה עם הדבר הזה, במישור הפרטי זה בסדר. אלא זה שאתה קורא לאנשים אחרים לעשות את זה, זאת הבעיה שלי. שפה אתה מקים מערכת נפרדת, זאת הבעיה. ואם הוא יעשה את הדבר הזה, אז הוא יהיה זקן ממרא, כן? זאת אומרת, זה יוצא מצב מעניין מאוד. אנשים אמרו לעשות ככה, הוא בבית שלו יעשה אחרת, אבל כשמישהו יבוא וישאל אותו מה לעשות, הוא לא יורק את דעתו, הוא יורק את דעתם. זה דומה אגב לסיפור באמת המופלא שמופיע על הקוויה בן מעללל. הקוויה בן מעללל יש לו כמה דברים שהוא חולק על חכמים, ביניהם בנושא של דם ירוק, ירוק זה צהוב, כן, בנידה ועוד כל מיני דברים אחרים. ואז לפני מותו, מה הוא מצווה את הבן שלו? הוא אומר לו, אתה אל תעשה כדעתי. למה? אז הוא אומר לו, אבא, מה, למה שאני לא עושה כדעתך? למה אתה עשית כדעתך? אז הוא אומר, אני שמעתי מפי המרובים, והם שמעו מפי המרובים, אז אני הייתי יכול לעשות, אבל אתה שמעת רק ממני, וכנגדי יוצאים כל חכמי ישראל, לכן אתה אל תעשה כמוהם. עכשיו, שוב, במישור הפרטי, לו הוא היה עושה כמוהם, זה לא דבר נורא, אבל הקוויה במעלל, כשהוא מעביר הלאה, הוא לא יכול להעביר את הדבר הזה ולהגיד לו, אתה תעשה כדעתי. כי אז הוא כבר נכנס לגדר של זקן ממרא. לכן אני אומר שהוא צריך להבדיל בין מה אתה עושה לעצמך לבין מה אתה מורה לאחר. זה הייתה הכוונה שלי. מצוין, אז ברוך שכיוונתי. ברוך שכיוונתי לדעת כהן. יפה. טוב, עכשיו אנחנו נכנסים לעניין אחר לחלוטין. כן? אומרת המשנה, המחזיר חוב בשביעית יאמר לו, משמת אני. אמר לו, אף על פי כן, יקבל ממנו שנאמר, וזה דבר השמיטה. אז שימו לב, קודם כל צריך לזכור, לשמיטה יש שתי מערכות של שמיטה. מערכת אחת זה שמיטת הקרקעות, השמיטה הידועה,
אסור לעבוד בשדות, צריך להפקיר את הפירות, ובפירות יש קדושת שביעית, אסור לאסוף יותר ממה שאתה צריך, ועוד כל הדברים שאנחנו מכירים היום, לצערי, למחצה, לשליש ולרביע, כי אנחנו לא באמת שומרים שביתה, אלא משתדלים לעשות כל דבר שאנחנו יכולים כדי לעקוף את השביתה. והדבר השני, זה שביתת כספים. שביתת כספים זה אומר שכל מי שלווה וזמן הפיראון שלו הוא אחרי השביעית, כשמגיעה השביעית, לחלק קטן מהראשונים זה תחילת השביעית, לחלק גדול מהראשונים זה סוף השביעית, מגיע היום האחרון של השביעית, כן, נגמר היום האחרון של השביעית, כל החובות משמטים, החובות של ההלוואות, לא כל דבר נחשב כהלוואה, אבל כל החובות שהן הלוואות נשמטים. עכשיו, היום, שוב, רובנו לא מקיימים את הדבר הזה בגלל תקנת הלל של הפוסבול, וגם על זה יש לדבר, אבל זה המשניות הבאות יעסקו בזה, כרגע אנחנו לא עוסקים בזה. מה קורה אם ראובן נלווה לשמעון, ושמעון מגיע אליו אחרי השמיטה, ורוצה להחזיר לו את הכסף? אז אומרת המשנה, המחזיר שחוב השביעית יאמר לו, המלווה יאמר ללווה, משמט אני, אתה לא צריך להחזיר לי את הכסף. יש מצווה מהתורה לשמט את הכסף, אני משמט את הכסף. אמר לו, אף על פי כן, אם הוא אמר לו, בכל אופן אני רוצה להחזיר לך, אני יודע שאתה משמט, אבל אני רוצה להחזיר, יקבל ממנו, מותר לו לקבל ממנו שנאמר, וזה דבר השמיטה. מה לומדים מזה דבר השמיטה? שאתה צריך לדבר, אסור לך להשאיר את הדבר הזה בסוד. אתה לא יכול לבוא ולקבל, ולהניח שהוא, אם הוא לא יודע אולי שצריך שמיטה, זה בסדר. זה לא עובד בצורה הזאת. לא, בסדר. עכשיו, בוא נראה עכשיו את הרב חוק. התכלית העיקרית של שמיטת החוב בשביעית, הוא מפני כיכרה שמיטה להשם. להסיר את העול היותר כבד שמתקבץ לרגלי שליטת העשירים על העניים, מפני שהוצרכו להם איזה פעם להלוואה, ושהקנייה והעבדות תהיה מוטבעת בלב מי שירגיש על עצמו חוב לחברו, כי, החז"ל אומרים, עבד לווה לאיש מלווה. והשיעבוד הזה עלול להכניע את ישרי לב בפני עשירים תקיפים שיהיו הם המלווים. כלומר, קודם כל, שמיטת כספים נועדה לדאוג לעניים. אין? מי לוקח הלוואה? מי שלוקח הלוואה זה מי שאין לו, כן? אני, הדברים האלה שאני אומר כרגע, היום, נשמעים הרבה מאוד פעמים כמוזרים, כי היום מי לוקח הלוואה? מי שיש לו, כי מי שאין לו לא נותנים לו הלוואה, כן? יוצא מצב אחר. אבל פה אנחנו מדברים על זה שיש מצווה, מצווה של עשיית חסד, שאם אני מבקש ממך הלוואה, אז אתה תלווה לו, כן? אתה תלווה לו ותקיים בדבר הזה חסד, עד כמה ההיקף של המצווה הזאת, כמה אתה צריך להשקיע בזה, האם אתה צריך לתת לכל אחד, זאת שאלה אחרת, זאת פרטי ההלכה, אבל כרגע יש מצווה, כן, לעשות מילות חסד כזאת. ואז העני הזה מגיע לשמיטה, ונשמט לו החוב. עכשיו, מה הרעיון? אז אומר הרב קוק, כאשר אדם מלווה למישהו אחר, אז המישהו האחר הזה הוא עבד שלו. כן, זה לא הרב קוק אומר, זה חז"ל אומרים, אבל הרב קוק משתמש, במה שחזל אומרים, עבד לווה לאיש מלווה. אתה מרגיש את עצמך שאתה תחתיו, כן? כי אתה חייב לו, כן? אתה חייב לו כסף, אתה נמצא תחתיו. ולכן, כן? השיעבוד הזה, שוב אני קורא מה שהוא אמר, עלול להכניע את ישרי לב לפני עשירים תקיפים, שיהיו הם המלווים. יצא ש, כמו שאומרים בפתגם העממי, בעל המאה הוא בעל הדעה. כלומר, ברגע שהוא יגיד משהו, לא יהיה לך להגיד שום דבר נגדו, לא יהיה לך את העוז להגיד נגדו, שהרי אתה חייב לו כסף, ואתה נזקק לטובת הנאה שלו. אז מה עושה השמיטה? על כן תבוא השמיטה ותתיר אלה החרצובות, עם היסוד העיקרי להעיר שיסוד הקניינים הוא מחובר עם התכלית העליון הכללי, שהוא הטוב המשותף לכל הנמצאים יצורי השם. כלומר, דבר ראשון, שמיטת כספים מורידה את השיעבוד שהעניים משתעבדים לעשירים, מבחינה מחשבתית ורעיונית. ודבר שני, היא גם מראה שהקניינים שייכים לכולם. זה אולי אפשר להוציא מפה משהו על הקומוניזם של הרב קוק, אבל הרב קוק לא היה קומוניסט, אבל בכל מקרה, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את הדברים לכולם, ולא שיהיו אנשים עשירים שישתלטו על הכל. אלא שאם זה צריך לדעת ולהכיר,
שלא עם דרך ביטול הקניינים הפרטיים יבוא האדם למטרה העליונה הזאת של הצלחת הכלל. כי אם חילוק הרכוש והזהירות מתוצאות רעות הבאות לרגלי היתרון הדמיוני הזה. כן? אם לפני 5 דקות היינו יכולים לחשוב שהרב קוק הוא קומוניסט, הנה פה אנחנו אומרים, זה לא נכון. לא דרך ביטול הקניינים הפרטיים, לא דרך מה שעשה הקומוניזם שביטל את האפשרות של הקניין הפרטי, אלא אנחנו צריכים לנסות לעשות משהו כזה שליותר אנשים יגיע רכוש. והנה, כל דרך ישר צריך להיות משמר, שלא יפעול על המודרכים על פי תכולות שהן רעות שיוצאות חוץ למידתן. כלומר, בכל דבר טוב, אם לוקחים אותו לקיצוניות, הוא נהיה דבר בעייתי. לכן הוא אומר, כל דרך ישר צריך להיות משמר שלא יפעול על המודרכים עליו תכונות שהן רעות כשיוצאות חוץ למידתן. כלומר, כשאתה פורץ גבולות בדברים האלה, אז גם אם אתה מתעסק בדברים טובים, הם עלולים להביא לדברים גרועים. על כן, ההשמטה של שביעית צריכה עם זה שמירה שלא תחליש את רגש היושר והצדק מנגוע ברכוש רעהו. השמיטה לכאורה היא גן עדן לכל מי שרוצה ליהנות מחברו ולא להחזיר לו. ואם אתה תאפשר לאנשים להשתמש בשמיטה בצורה חסרת גבולות, אתה תקים לעצמך חברה כזאת שהיא חסרת גבולות בנוגע לדבר הזה, והרכוש של אחרים לא יחשב בעיניהם לדבר חשוב. כן? על כן, לא על כן, אמנם, על כן די לו ליסוד תכלית השביעית בדיבור משמת אני, שבזה יסור הסבל ועול העבדות מלווה למלווה. כלומר, כדי להסיר את זה שהוא יחשוב שהוא חייב לך, מספיק שאתה אומר לו, משמת אני. אמנם, מקום הניח התורה לרגש היושר הטהור שילך על פי דרכו, כי בעל נפש טהורה כאשר יעתה לאיש הישראלי המודרך על פי חוקי תורת השם, לא יובל להיות נהנה מיגיע רעהו. על כן באומרו אף על פי כן יקבל ממנו, להורות שלו יעתקובו ליסודי היושר גם לשעה, כי אם יגבלו כדי להישיר אל המטרה הכללית היותר עליונה, שתבוא לרגלי קריאת השמיטה להשם בצדדי החומריים והרוחניים. כלומר, מצד אחד המלווה צריך לומר משמת אני. למה הוא צריך לומר משמת אני? כדי שהלווה לא יהיה כפוף אליו, לא יהיה משועבד אליו. זה מה שאמרנו לפני כן. מצד שני, המקום הניחה התורה ללווה גם כן להיות אדם המעלה, ולהגיד לו, אף על פי כן אני רוצה להחזיר לך, אני לא רוצה לנגוע ברכוש שלך. נכון, התורה זיכתה אותי, נכון, התורה אמרה שזה שלי, אין לי שום בעיה עם הנושא הזה, אבל אני רוצה להחזיר לך, אני קיבלתי ממך ואני רוצה להחזיר לך. אין, ושימו לב, לא יובל להיות נהנה מיגיע רעהו. הרב קוק אמר, קשה לי להאמין שמישהו פה זוכר את זה, ראינו את זה לפני שנים, הגמרא אומרת שהנהנה מיגיעו גדול מירא שמיים, והרב קוק אומר שלהיות נהנה מיגיעך, זאת התכונה המוסרית הגדולה ביותר שיש. להיות נהנה מיגיעך, לא לחפש את זה שאחרים יעשו בשבילך. כמובן, אם יש דברים שאתה לא יודע לעשות, אתה לא יכול לעשות, אז אתה מבקש. אם אתה חולה ורק הרופא יודע, אז אתה הולך לבקש מהרופא. אם אתה, אני יודע מה, זקוק לבניית בית, אתה הולך לבקש מהבנאי. אבל אם אתה יכול לעשות את הדברים לבד, אל תיקח מאנשים אחרים. לא במובן הגשמי, ואפילו לא במובן הרוחני. בדיוק עכשיו, לא יודע מי קרה, בשבת היה מוסף שבת של מקור ראשון, היה תולדות חייו של האמרי אמת. האמרי אמת, האדמור השלישי מגור, הבן של שפת אמת, כן, שהיה האדמור השני מגור. בא לאמרי אמת, היה בארץ כמה פעמים, עד שבסופו של דבר הוא עלה לארץ, הוא נפטר חודש לדעתי אחרי הקמת המדינה. אם אני לא טועה, הוא קבור גם בחצר בית המדרש שם, כי אי אפשר היה אז לקבור בבתי הקברות הרגילים. אין, ו... הוא קבור בגד רחוב יפו, מול השוק. כן, כן. שוק. זה נקרא בשוק מחנה יהודה. מול השוק, לא בתוך השוק. נדמה לי, יכול להיות שגם הבן שלו קבור שם?
כן, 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 פנחס מנחם. פנחס, הבן שלו פנחס מנחם. בפנחס מנחם. בקיצור, למה נזכרתי בו? כי היו כמה דברים, אפילו הרבה דברים, שהוא עשה לא כמו אבא שלו. היחס שלו ל... לא רוצה להגיד לציונות, אצלו, הוא לא היה ציוני, אבל יישוב ארץ ישראל היה לא כמו אבא שלו. הנושא של הנהגת הקהילה היה לא כמו אבא שלו. היחס לכל מיני דברים היה לא כמו אבא שלו. ומישהו הגיע אליו פעם, ואני מעריך יותר מפעם אחת, ואמר לו, למה אתה לא הולך בדרך של אבא שלך? אז הוא אמר, במשפט מאוד יפה, הוא אמר, אבא שלי הקפיד תמיד לא ללמוד מאחרים, אלא לחשוב לבד, ואני למדתי ממנו גם את הדבר הזה, ואני לא לומד מאחרים אפילו לא ממנו, אלא אני חושב לבד. כן? זה הדבר היחיד שאותו אני כן עושה כמו אבא שלי. כן? וזה מעיד, עכשיו, למה אני אומר את זה? כי לדעת הרב קוק, זה כלול בהנהנה מיגיע כפו גדול יותר מירא שמיים. זאת אומרת, הוא לא רוצה להסתמך על זה שמישהו אחר חשב, ולכן אתה הולך אחרי המחשבה שלו, אתה רוצה לחשוב לבד, אתה רוצה לעשות את הדברים האלה, ואז כמובן, לעתים אתה תגיע גם למסקנות אחרות, ומזה יוצאים כמובן אנשים גדולים, שהם לא רק סמוכים על שולחנם של אחרים מבחינה גשמית ומבחינה רוחנית, אלא הם לבד. לכן, הוא אומר, כאשר אמר לו העשיר, משמת אני, אני לא צריך ממך, אני לא לוקח ממך את החוב, מכיוון שהתורה אמרה לי לשמת, אבל אני אמר, אף על פי כן אני רוצה לשלם, אז אני נותן מקום גם לעשיר להגיד את הדבר הזה, וגם לעני להגיד את הדבר הזה, ואז ממילא, אל בלי הלחץ הזה של העבד לווה לאיש מלווה, אנחנו נותנים לשניהם לבוא ולהתגדל מבחינה רוחנית. נגיד משהו על פרשת השבוע, רק אחד. שנייה אחת.